לא יודעים מי כתב את זה. רק הוא נותן דוגמאות של עוד אנשים נאורים, ואחד, זה אחד הספרים שאם שמעתם או שמעת על רמנה מהרשי, אז הוא בעצם אמר, זה אחד הספרים מאוד מאוד מדויקים, תעמיקו לתוך הספר הזה. נון דואל. לא משנה כרגע עכשיו. אז רק בוא נראה שנפנים ולא נמעיט בערך ההקשבה. כן? הוא אומר, הוא שואל אותו, what is the path of inquiry? מה הדרך לחקירה? כן? אז הוא עונה לו, from the scriptures, it is well known to consist of, מהכתבים זה ידוע שזה consist of, hearing the truth, reflection, meditation, and blissful peace. Hearing the truth, זה לשמוע את האמת, להעמיק, meditation, שפה meditation הוא מחולה, כי גם discrimination זה הבדלה זה meditation, גם ריכוז זה meditation, גם שאלות זה form of meditation, כן? ו-blissful peace, מצב של בעצם שלווה עילאית. The seers themselves declare it to be so. בעצם האנשים הנאורים מדווחים את זה, שזה ככה. ואז הוא ממשיך, My dear, the self must be heard from the master. העצמי חייב להישמע על ידי אדם נאור. מה זה אומר? הוא חייב להזכיר ולדבר על מי שאתה באמת. כן? בשביל שתתעורר הבדלה בין מי שאתה לבין מי שאתה חושב שאתה. פה הטעות בתפיסה. אני חושב שאני גבר, בן כמה, מה אני עושה, מה העבר שלי, הסיפורים שלי. ואני חושב שזה אני. ובעצם האדם הנאור בא ואומר, לא, תתעורר. זה אתה חולם שזה אתה. מי שאתה הוא מעבר לכל מחשבה. מי שאתה זה המצב הכי ראשוני, הכי בסיסי, ואתה לא יכול אפילו להכחיש את קיומך. כי ההכחשה של קיומך תהיה מחשבה בתוך הקיום של עצמך. כן? ואז הוא ממשיך, הוא נותן עוד דוגמאות. In another place it is said that blissful peace, the self must be realized. שבעצם אתה חייב להתעורר לדעת מי אתה בעצם. להכיר את עצמך. ידיעה עצמית היא לא מנטלית, רבותיי. היא לא הבנתית. היא הטבע של מי שאתם יודע את עצמו בעצמו. יש ידיעה עצמית. אוקיי. ואז הוא ממשיך. הוא נותן עוד דוגמאות שעוד אנשים נאורים דיווחו את זה, ומדווחים ש... Until the meaning of the sacred text, עד שהמשמעות של... הכתבים ש I am that, אני הוא זה שלא משתנה, בעצם is realized in all its true significance. בעצם עד שאני מתעורר לעצמי באופן מלא, complete, full realization, one must be practicing hearing, reflection, meditation, and blissful peace. בעצם יש לו להמשיך לתודעה להיחשף, להקשבה, להעמקה, לחקירה, כן? או ריכוז לתוך עצמך ולחוות את עצמך. והוא ממשיך. הוא נותן עוד פעם, עוד דוגמה של עוד איזה מישהו, אני בכלל לא מכיר את השמו. This man, this Swami, has said, inquiry is the means of knowledge, and it consists in hearing the truth, reflection, and meditation. Only the state of blissful peace of awareness in which the self alone exists and nothing else is the true nature of knowledge. Okay? אז הוא אומר שבעצם
להקשיב לאמת, להעמיק לתוך זה, וחקירה, ורק המצב ההווייתי של עצמך, בעצם של מודעות ושלווה, שזה, שהיא לבדה קיימת, ושום דבר אחר לא קיים, זה הטבע האמיתי of knowledge, של ידע, והוא ממשיך, the non-revival of the not of the ego, והיעדר חזרה, לא חוזר יותר ההזדהות של האני, כן? הוא אומר, לא חזרה של הקשר של האני, זה אומר, האני הזה, שמאמין שהוא ישוד נפרדת, קושר את עצמו למה? גוף. לגוף פיזי, כן? זה לא חוזר יותר. The non-revival of the not, הקשר of the ego, parading, שהוא בעצם parading, בתהלוכה, as I, which has been lost once for all, is its effect. בעצם, זה האפקט. הוא אומר, hearing is the cause. האפקט של זה, האני נעלם. Always to remain fixed as I am the supreme self. תמיד להיות מעוגן בעצמי, כמי שאני, in the supreme self, just as strongly, באותה עוצמה, unequivocally and unerringly, as the hurt for ignorant identification I am the body is its end. אני אסביר את זה. הוא אומר, להיות מעוגן בעצמך באותה עוצמה שאתה מאמין שאתה מזוהה כגוף, באותה עוצמה, זה בעצם is its end. זה הקוז. בעצם הוא אמר, מה הקוז? זה hearing. ואחרי זה הוא אמר, מה האפקט? זה בעצם שהאני נעלם. ואז האנד זה בעצם ההתבססות או מעוגן בעצמך. Is its end. And liberation is its fruit. ואז שחרור זה בעצם הפרי. From this it follows that only hearing, etc. and all the rest is the inquiry into the self. בעצם זה הכל מכלול שלם, זה לא דבר אחד. עכשיו, הוא מגיע למסקנה כזאת, אם אנחנו ממשיכים, לכל דבר הוא נותן סיבה למה, והוא מראה, כי הדיסייפל ששואל אותו שאלות, כל הזמן מאתגר אותו. רק איך זה יכול להיות, למה אם מישהו אין לו רצונות, והוא שקט, לא יכול להיות be liberated, והוא מסביר לו שגם אם הוא שקט, והוא אפילו אין לו רצונות, והוא אדם רגוע, אם אין לו את הכמיהה לשחרור, הוא לא ייחשף לידע, שיעורר בו בכלל לדעת שמישהו בעצם מעבר למצב הרגעי הזה של שקט ללא רצונות. והוא כל פעם בא מכל הכיוונים לתת טיעונים, להסביר איך הוא מגיע למסקנה הזאת. ברגע שאנחנו מעמיקים ואנחנו לוקחים את זה ואנחנו מתחילים להתבונן פנימה, כל אחד יראה שבדיוק מה שהוא ראה זה בדיוק אותו דבר. זה אומר, זה מה שנדרש, זה מה שההקשבה, עוד פעם, hearing over and over, להעמיק over and over. וגם מה שקורה, העמקה מגיעה לאיזה מקום, שאם לא, אם זה לא לוקח את התודעה יותר פנימה, אז זה נהיה stagnation, משעמם. אם משעמם, יש לכם לבדוק מה קורה פה. זה אומר, אתם לא חשופים לידע, שבעצם מה הידע עושה? מביא לכם אור, תובנות, לוקח אתכם יותר עמוק בשביל שהחקירה תהיה יותר עמוקה, בשביל שתוכלו באמת שהתודעה תחזור לתוך עצמכם ובאמת תחוו מה זה מנוחה. כי בהתחלה, גם אם אתם חווים את זה של עצמכם, מה שקורה, ההתניות שעולות, הן נראות יותר מעניינות מהחוויה, מההבזק. זה אומר, עדיין אני רוצה לרדוף אחרי ההתניה, כי אני מאמין שזה ייתן לי
את החוויה של עצמי. ככל שההתניה נחלשת, ככל שהיא נראית פחות ממשית, המנוחה לתוך עצמי היא גם יותר ממשית, גם יותר חווייתית, וגם החוויה היא שיש לה עומק. עכשיו, זה די אבסורדי, הרי איך יכול להיות משהו שהוא לא משתנה, לא יכול להיות לו יותר עומק, נכון? הרי הוא לא משתנה. רק מה שקורה, הקליפות נושרות. אז יש מנוחה בתוך משהו שהוא אינסופי, רבותיי. אינסופי זה אומר עומק אינסופי. אין לו התחלה, אין לו סוף. רק הוא שום דבר שאנחנו יכולים לתפוס או לדמיין במחשבה. בלי כל התהליכים האלה, התודעה היא לא תוכל להתמוסס לתוך העצמי. ואם היא לא מתמוססת באופן מלא לתוך העצמי, היא לעולם לא תשקוט, רבותיי. היא תיקח עוד גוף ועוד אובייקט ועוד אובייקט ועוד אובייקט, והיא תהיה חסרת מנוחה, והיא תעבור הרבה סבל, דיברנו כל הזמן על היום, על השחרור ממחשבות של דברים שקרו. ואותי מעניין לשאול מה אני עושה עם מחשבות על העתיד, שאני רוצה דברים שיקרו לי, ואני כאילו מכריחה את עצמי לעשות אותם בגלל המחשבות האלה שאני חושבת שזה יגרום לי אושר. יופי. אז בעצם כל רצון תמיד נתמך על ידי משהו דמיונים, נכון? כן, כן. אבל גם מהעבר שאני יודעת שלא היה לי את הדבר הזה, אז גם יש זיכרון שזה לא היה טוב. בסדר. זה עוד אבל יותר אז זה אותו דבר, עדיין אני מדמיין משהו. הלכת לעבר ולקחת את זה ואת מדמיינת, נכון? בואי נראה. אוקיי, את רוצה משהו? כי מה את רוצה אם תשיגי אותו? אני רוצה להגיד, אני אתן דוגמה, אני רוצה שאני אמצאת עם אנשים אז שאני ארגיש חופשייה וארגיש בנוח, ידבר איתם ושכאילו זה יהיה זורם. אוקיי. ואז אני, ואם זה יקרה אז אני אהיה מאושרת ושמחה. אוקיי. וגם יש לי זיכרונות שהיו מצבים כאלה שהרגשתי טוב עם זה. הרגשתי טוב. אז יש לך ללכת ולהתיר את המקומות, את הרעיונות שיש לך, איך הם אמורים או לא אמורים לתפוס אותך, איך התפיסות שלהם ישפיעו עלייך, נכון? ואם תתנהגי בחופשיות, מה זה אומר כלפיהם, לגביהם. אם את תראי את הרעיונות האלה ותחקרי אותם, את מתירה אותם. יכול להיות שזה יפתח יותר מקום בשבילך להיות חופשייה. נכון? הסיבה שאת לא חופשייה זה בגלל שאני בלחץ, כאילו מה הם יחשבו באמת. זה כאילו זה יושב לי, אבל יופי. אז יש לך כל מיני רעיונות שאת חושבת מה הם יחשבו, נכון? יש לך לכתוב אותם על דף ולבחון אותם. נכון? כי בלי הרעיונות האלה היית חופשייה. זה אומר, הם איפשהו בלא מודע מנהלים אותך. בשביל הלא מודע לצאת החוצה, יש לך לחשוף את זה, לכתוב את זה. כתבת את זה, תחקרו את זה. מכיוון שאת מכירה גם לכתוב, גם לחשוף וגם לחקור, אז זה דבר שבהיר לך לפחות כשאני מצביע על זה. אני מקווה. אז הרצון הזה הוא קטליזטור טוב בשבילך בעצם להמשיך לעשות עבודה. כי בעצם מה שאני שומע, את רוצה להיות יותר משוחררת. אז את צריכה לראות מה המעצורים שלא מאפשרים לך ולחקור אותם, נכון? כי אם את תראי שהמעצורים האלה הם דמיוניים, הם לא יעברו לך יותר מעצור. אם את לא תראי שהם דמיוניים, הם יישארו כמעצור. את רק תהיי יותר ערה אליהם, זה לא מספיק. אני בהיר? אז הרצון הזה הוא קטליזטור טוב. כי בעצם את מעוניינת במקומות שאת מזהה שאת לא חופשייה, להיות יותר חופשייה, שזה המצב הטבעי שלך. כן.
הקטע הוא שאני חקרתי את זה מלא פעמים, כל פעם כמו שאמרת וכל מיני, כנראה שזה יושב בשביל מדי. עם מי? לבד, על הנייר. אולי זה לא מספיק. אולי זה לא מספיק, אז זה להתחבר למישהו פה שעושה חקירות ולעשות ביחד. ויכול להיות שדאגת, את חושבת שדאגת רק אמונות מסוימות, ואולי יש תתי אמונות שלא שלפת. עכשיו, יש לי שאלה אחרת, שלב הבא. בעצם, אם הם יחשבו אלייך מחשבות שאת לא רוצה, מה את מפחדת שיקרה? אם זה, תלוי מי זה, אם זה בעבוד, אם זה חברים נגיד, אז כאילו, אני ארגיש ניכור כזה מהם, ותחושה של, שהם לא אוהבים אותי ושאני לבד כזה. אז א', הם לא אוהבים אותך, זאת, את חייבת להגיע להכרה הזאת. הם לא באמת אוהבים אותך, אף אחד לא אוהב אף אחד אחר, הוא אוהב את המחשבות שלו על האחר. אז הם לא אוהבים אותך. הם אוהבים איזה רעיון שיש להם עלייך, ואת נותנת להם משהו. אני רוצה לסדר להם שיהיה להם רעיון הכי טוב עליי, כי זה... רק הרעיון הזה הוא תוקע אותך, הוא לא מאפשר לך להיות את. אז אם את רוצה לסדר להם רעיון, תציירי להם איך אחר, תדביקי להם את התמונה, ואת תהיה במקום אחר, עם מישהו אחר. תמכרי להם תמונה. תגידי להם, הנה זה אני, זה הפוסטר, תהיו עם הפוסטר הזה, אל תהיו עם הפוסטר הזה, אני אלך, יהיה איפה שאני מרגישה בנוח. אבל זה לא הכל, הכל דמיון, כאילו, בלי לחקור שזה מחשבות דמיוניות? יכול להיות שיש אמת? מה זה לחקור? זה לא יודעת. לחקור זה לשאול שאלות, זה ללמוד לשאול שאלות, להציף את המחשבה, ולשאול אם המחשבה הזאת היא אמיתית או לא אמיתית. מי מחליט את זה? מי אמיתי תודו? את. הבהירות בתוכך תראה לך. אז, אז זה נראה שהכל אמיתי, כי כל הרשימה זה המצאה שלי, של הדימי, של ה... של המחשבה אצלך. כן. יופי. אם תוכלי לראות את זה, לא רק להבין את זה אינטלקטואלית. יש הבדל בין אם תביני את זה, ככה, לבין אם תראי את זה. מה זה אומר? את מבינה? כן. אוקיי. אינטלקטואלי לא שווה כלום. ברור. קחי את זה, פח זה ולאותו דבר. הבנה משחררת, ראייה פנימית משחררת. זה בהיר לך? יש לה לעשות שם לבדוק יותר, וחוץ מזה הרצון הזה של איזה תמונה מנטלית, בעצם את לא רוצה להיות עצמך. מה את רוצה מהם? מה את חושבת שהם נותנים לך? חום, אהבה, תחושה, הם נותנים לי כאילו יחס טוב וכאילו אני רואה שהם אוהבים אותי. כן. ואז אני מרגישה חום כאילו בלב, בגוף, ואז אני משתחררת ואני יכולה יותר להיות חופשייה. כן, כאילו בעצם, מישהו לא אוהב אותי ומבקר אותי, אני נלחצת ואני רוצה שזה לא יקרה ואני... את מתארת מצב של עבדות, כן? תיארת מצב של עבדות. מה זה אומר? משהו חיצוני, הוא משפיע עליי. עכשיו, בגלל שאת נתת להם את הכוח, שהוא ישפיע עליך לטובה, הוא ישפיע עליך גם לרע. אין, זה הולך לשני הכיוונים. נכון? זה כמו שמישהי תגיד לי, אני רוצה שתגיד לי שאני אוהב אותך. בסדר, אני אגיד, או, מאמי, אני אוהב אותך, מת עלייך. מה היא, או, כל כך טוב לי. עכשיו אני אגיד לה, למה את עושה את זה? ישר, אוח, אני לא אוהבת איך שאתה מדבר אליי. את נתת כוח למילים שלי? כן? הם יבואו בשני הכיוונים. טוב, רע. את נתת את הכוח למילים, את מושפעת, את משפיעה על עצמך בגלל שאת נתת הכוח, בעצם נכנס לתוך עבדות. את תלויה בי. עכשיו, זה לא התפקיד שלהם לאהוב אותך, זה לא התפקיד שלהם לתת להם חום. לחום. התפקיד שלך זה להתחיל לאהוב כל מה שעולה בתוכך. התפקיד שלך זה להתחיל לתת אהבה לעצמך. איך תתני אהבה לעצמך? ברגע שתזהי מה מוציא אותך מהאהבה בתוכך.
הרי הרצון שלך שהם יתפסו אותך בצורה מסוימת, את לא, את מרגישה, אני מנחש, לבדות, בדידות וריקנות. לא? כי את בעסק שלהם, אין שם אף אחד אצלך, את לא נוכחת. אז אם את בעסק שלהם ואת לא נוכחת, כל מה שהם נותנים מהם ממלא את הריק שבתוכך. רק אני בא ואני מזכיר, את המלאות, את הנוכחות, את הכל. בואי תתחילי, תשימי תשומת הלב שם, בתוכך. וזה מעלה בי מחשבה, אם לא יהיה אנשים בכלל שאוהבו אותי, לבד, בכל העולם. אז תוכלי לעמוד מול המראה ולהבין I'm the one. I'm the one. ואז הפלא ופלא. חלק מהאנשים יאהבו אותך וחלק מהאנשים יאהבו אותך פחות, רק את אוהבי אותך באופן מלא. אז אם יאהבו אותך יותר, חלק מהאנשים יאהבו אותך, את כבר אוהבת את עצמך, הכוס יכולה להכיל עוד. בסדר? רק היא מלאה ממך. אם יאהבו אותך פחות, לא לוקחים את מהאהבה שלך לעצמך. את לא כשמישהו אוהב אותי, אני לא מרגיש מלא יותר. כשמישהו לא אוהב אותי, אני לא מרגיש ריק. כי אני לא מחפש שמשהו ימלא אותי מבחוץ. אני מזהה ששום דבר לא יכול למלא אותי, כי מי שאני כבר מלא, שלם, המלאות עצמה. ואם זה איזה רעיון, יש לי לבדוק את הרעיון. בכלל לראות אם הוא אמיתי. ובכלל אם יש שם מישהו, יש שם מישהו שבאמת רוצה או קיים. הרי אם מישהו יאהב אותך, זה מחזיר אותך למי? לעצמי. אז זה מה שאת רוצה, נכון? מה, אז את צריכה לצאת החוצה לאחר בשביל לחזור לעצמך? אז אני אומר, אוקיי, זה הרגל, בוא תפסיקו לצאת החוצה. תחזרו לעצמכם. זה יותר מהר. זה יותר קרוב. זה לא תלוי גם. מה, אני צריך להיות תלוי במשהו חיצוני בשביל לחזור לעצמי? זה די נורא. אז אני מעדיף לחזור לעצמי. ואני לא תלוי באף אחד, איזה כיף. היום